במועצת מגידו יש מקום קסום, חנות מנדימה, מקום די עצום. תנו לחיות מזון, כאן זה העניין, מזון וציוד, הכל כאן מוכן. תנו לחיות מזון, זה הבית לכולם, הכי איכותי, הכי טוב בעולם. ליאור כאן תמיד דואג פה לכולם, נבוא תמיר ולהב נותנים שירות מושלם. לחתולים, לכלבים, כל הגדלים, כל הסוגים, יש פה פתרון לכל הצרכים, דואגים פה לכל בעלי החיים. תנו לחיות מזון, זה בית של ברכה. תנו לחיות מזון, זה הבית לכולם, הכי איכותי, הכי טוב בעולם. ליאור כאן תמיד דואג פה לכולם, נבוא תמיר ולהב נותנים שירות מושלם. ליאור מייעץ, עוזר בכל שעה, המוצרים הכי טובים זו הבטחה, והמחירים פשוט חלום. תנו לחיות מזון, זה המקום. תנו לחיות מזון, זה הבית לכולם, הכי איכותי, הכי טוב בעולם. ליאור כאן תמיד דואג פה לכולם, תבוא תמיר ולהב נותנים שירות מושלם. תנו לחיות מזון, זה הבית לכולם, הכי איכותי, הכי טוב בעולם.